אם יש לכם ריח רע מהפה שלא עובר, לא משנה כמה אתם מצחצחים שיניים, תמשיכו לצפות, כי הסרטון הזה בשבילכם. כשלקוחות מגיעים עם ריח רע מהפה, לרוב אני שומע את אותו דבר. אני מצחצח שיניים, אני משתמש במי פה, וזה עדיין לא עובר. בואו נבין ביחד מה באמת קורה. ברוב המקרים הריח נובע מחוסר איזון בפה. מצב שבו החיידקים המזיקים משתלטים ומשחררים תרכובות גופרתיות שגורמות לריח קבוע מהפה, שלא עובר, והמצב הזה נהיה יותר נפוץ עם הגיל, במיוחד אחרי גיל 35. הבעיה היא שצחצוח שיניים מנקה רק חלק קטן מהפה שלכם, והרבה סוגי מי פה מלאים בכימיקלים ואלכוהול שמייבשים את הפה ועלולים להחמיר את הריח לאורך זמן. זו הסיבה שצחצוח שיניים ומי פה עובדים רק לכ-20 דקות, כי אתם לא מטפלים בשורש הבעיה. כדי להילחם בריח הרע מהפה מהשורש, אתם צריכים להיפטר מהחיידקים המזיקים תוך כדי שמירה על הטובים. שמן קוקוס נקשר לחיידקים שגורמים לריח ומושך אותם החוצה מאזורים שהמברשת שיניים שלכם לא מגיעה אליהם. שמן ציפורן, עץ התה, אורגנו ושומר מכילים רכיבים אנטי-בקטריאליים חזקים שמחסלים את החיידקים שיוצרים את הריח הרע. ושמנים מרעננים כמו מנטה וננה נותנים תחושת רעננות שנשארת בפה לאורך כל היום. הבעיה היא להכין את התרכובת הנכונה. אי אפשר פשוט לקחת את כל שמן שיש בבית ולצפות לתוצאות. בגלל זה אני ממליץ על וונדרס אויל לריח רע מהפה. וונדרס אויל משלב 8 שמנים עוצמתיים ביחסים מדויקים שמיועדים בדיוק בשביל זה. כל מה שצריך זה 2 דקות ביום כדי להילחם בבעיה מהשורש. הלקוחות מדווחים על ריח נעים שנשאר איתכם לאורך כל היום, לא רק 20 דקות. אז אם נמאס לכם להרגיש לא בנוח לדבר מקרוב, ואתם רוצים סוף סוף להתמקד בשורש הבעיה, וונדרס אויל הוא הפתרון הטבעי שהפה שלכם צריך. אתם יכולים למצוא מידע נוסף בלחיצה על הקישור למטה.